היום, ערב יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ופעולות איבה וטרור, במלאת 73 שנות עצמאות למדינת ישראל. בית הטכניון מתייחד עם יקיריו ומשתתף באבל המשפחות השכולות. נזכור את הסטודנטים, המוסמכים, המרצים והעובדים, אשר נפלו ובמותם ציוו לנו את החיים. יזכור. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, וכל אנשי קהיליית המודיעין והביטחון, ואנשי המשטרה אשר חרפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה, בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו האלומים, וחמדת הגבורה וקדושת הרצון, ומסירות הנפש אשר נספו במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל, לדור דור. אני מתכבדת להזמין את נשיא הטכניון, פרופסור אורי סיוון, לשאת את דברו ולהניח את זרע הטכניון לזכר הנופלים במערכות ישראל ובפעולות האיבה והטרור. שלום לכולם. שוב הגענו אל היום הקבוע בלוח השנה, בו אנו מתכנסים כאן, מול קיר הזיכרון, ועליו שמות הנופלים. בני משפחת הטכניון שנפלו במערכות ישראל ובפעולות האיבה. יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ופעולות האיבה הוא יום מיוחד בלוח השנה הישראלי. הלוחות הזיכרון, כאן וברחבי הארץ, סביבם אנו מתקבצים ביום הקשה הזה, חקוקים שמותיהם של הנופלים כולם. הצעירים, המבוגרים, ההורים, הבנות והבנים של כולנו. מאחורי כל שם מסתתר סיפור עצוב וכואב על אב, בן, אח או אחות, ששילמו בחייהם על זכותנו לחיות כאן בביטחון ובשלווה. למעלה מ-25,000 אישה ואיש, חיילים ואזרחים נהרגו בקרבות, בפיגועי טרור ובתאונות אימונים. רשימה ארוכה, מרה וקשה. הנופלים, אלה שאת תווי פניהם אנו מכירים רק מתמונות ישנות, וכמובן אלה שהכרנו אישית, מלווים אותנו בכל אשר נפנה. יחד איתם מלווים אותנו גם שמות המקומות בהם הם נפלו. כל דור והמקומות שלו. תחילה נמנו עליהם שער הגיא, הקסטל, חירבת ירדה, ובהמשך גם המיטלה, תל פחר וגבעת התחמושת. כולם מקומות שהפכו לזיכרונות כואבים ומרים. מלחמת ההתשה ומלחמת יום הכיפורים הוסיפו לרשימה הזאת גם שמות אחרים, שמות קוד סתמיים וחסרי פשר לכאורה, כמו טמפו, בודפסט, המזח והחווה הסינית. מילים וכינויים של חול שקיבלו באחת משמעות מצמררת ושונה לחלוטין, והפכו שם נרדף לכאב אובדן ושכול. בחלק מן המקומות שהזכרתי הוקמו אנדרטאות, בחלקם ניתו חורשות ובהן ניתן כיום לשבת וליהנות מפיסת צל או כתנוף יפה. מקומות אחרים נותרו ללא ציון מיוחד, אך גם הם צרובים עמוק בליבם של מי שמכירים את הסיפור הקשור אליהם. עבורי ועבור חבריי, הדור שנכנס למעגל השירות הצבאי בסמוך למלחמת יום הכיפורים, או מיד לאחריה, השמות הללו מרוכזים בעיקר משני עבריו של הגבול עם לבנון.
מבצע ליטני, מלחמת שלום הגליל, 18 שנים בלבנון ומלחמת לבנון השנייה. עשרות פעולות, מבצעים ותאונות קשות. בופור, מר ג'יון, אגם קראון, סולטן יעקב, וגם נבטיה ובירות ושאר יישוב, הם מקומות שמלווים את בנות ובני הדור שלנו ואת הדורות שתפסו את מקומנו. יצאנו לשם תמימים כפי שיצאו קודמנו לפנינו, על מנת להבטיח את השקט לאזרחים שבעורף. שמנו בצד ויכוחים, מחלוקות ועמדות פוליטיות, ובמקומן נטלנו עמנו את החברות והאחווה שנוצרו לאורך שנים של היכרות ושירות משותף. לא כולם חזרו. רבים נשארו שם בין הערים והגבעות הירוקות של דרום לבנון ובשדות שאר יישוב. צעירים לנצח. רק הזיכרון של מה שהיו והצער על מה שיכלו להיות מלווה את החברים ובני המשפחה. הזיכרון הזה חוזר ומציף אותנו לא רק באזכרות ובימי הציון, אלא בעיקר ברגעים פשוטים של חול ויומיום, כשלרגע נזכרים, הלב נצבט והגרון נחנק. ובנימה אישית, בשבילי אלו גם חברים רבים שהמריאו ולא חזרו. שמות שניים מהם, משה ויטנר ואילן קאופמן, חקוקים על הקיר מאחוריי. הזמן לא מפחית מעוצמת הכאב, ואינו מרפא את פיצי השכול, וגם ההתכנסות השנתית שלנו כאן, מול קיר הזיכרון, לא תוכל לעשות זאת. יחד עם זאת, זו הזדמנות שלנו כקהילה וכחברה, להזכיר לעצמנו עד כמה כבד מחיר החיים כאן. לחבק את משפחות הנופלים, להבטיח להן כי לעולם לא נשכח את קורבנן, ולומר להן שאנחנו ממשיכים את דרכם של אהוביהן ואהוביהם. יהי זכר הנופלים ברוך. ילדים הם כמו פרחים. אסור לקטוף אותם ולהחזיקם בכף היד. רק לזכור מרחוק, כמו צילום, צעד ראשון או חיוך מתוך שינה. בגרות נבוכה ומהוססת, האומץ להיות אדם, חיוך שבו הגבר והילד, ולעבור, לתת להם, לפרוח, ולא לגעת, ולא לשכוח. גדוד 22 היה אחד מגדודי חטיבת קרמלי, אשר הוקמה לפני מלחמת העצמאות. הגדוד כלל את פלוגת הסטודנטים של הטכניון, פלוגה ג', ופעל בעיקר בחיפה וסביבתה. חלק מהישגיו היו פריצת הדרך ליישובי הגליל המערבי, פריצת כביש 4 מכיוון זיכרון יעקב לחיפה, כיבוש עכו וכיבוש העיר חיפה. אני מתכבדת להזמין את אלוף משנה עדי גנון, מפקד חטיבת קרמלי, להנחת הזר של חטיבת קרמלי וגדוד 22, ולשאת את דברו. הנהלת הטכניון, סטודנטים יקרים, אורחים נכבדים, מכובדיי כולם. אני עדי גנון, מפקד חטיבת קרמלי, חטיבת חי"ר אשר הוקמה בקרבות תש"ח עם פיצול חטיבת לבנוני לשתי חטיבות, גולני וקרמלי. ברשותכם, אחזור לאחור 73 שנים עם פרוץ מלחמת השחרור. נערים, סטודנטים בראשית דרכם, אנשים כמונו, אשר ראו והבינו את גודל המשימה. קמו, פשוטו כמשמעו מספסל הלימודים, אחזו בנשק ויצאו למלחמה. מלחמה על מדינה, מלחמה על הבית. לכולם יש שם, הקבוצה זו נקראה פלוגת הסטודנטים של הטכניון, בתוך חטיבת קרמלי. מורשת מפוארת זו מעידה על קשר דם ארוך שנים, אשר מתבססת על נחישות, העוז והגבורה אותה הפגינו הלוחמים של החטיבה בתחילת דרכה. בקרבות אלו
ספגה החטיבה אבדות כבדות. כ-420 נופלים, אשר מתוכם 70 סטודנטים וחברי סגל מהטכניון. כמו כל שנה, ביום הזיכרון שוב נוסך את דממתו על בית ישראל כולו. גם בשנה זו עומדת החטיבה בשורות חסרות. כואבת החיתנה. זוכרת את המפקדים והחיילים שנפלו במרוצת השנים, ומחויבת למורשת הקרב שרשמו בפועלם. ביום מיוחד זה, עלינו להביט על עצמנו ולעשות חשבון נפש נוקב. האם אנו ממשיכים כראוי את דרכם ומוכנים שוב לקום מספסל הלימודים ולצאת להגנה על המדינה? אני יכול לומר לכם בביטחון, כי מפקדי החטיבה וחייליה מגשימים את צוואת אחינו שנפלו. גם היום אני נוכח לראות את העוז, הנחישות והגבורה בכולם. אני סמוך ובטוח באנשינו ויודע כי נוכל לעמוד בכל אתגר. משפחות שכולות יקרות. קשר אדם מחייב אותנו לעמוד למנכם. אתם, ההורים, האחים, הרעיות והילדים, שביום אחד חשך עליכם עולמכם, שילמתם את המחיר הכבד ביותר למען קיומנו כעם חופשי בארץ ישראל. היום, כבכל הימים, נחבק אתכם כמשפחה אחת גדולה וחזקה, משפחת קרמלי והטכניון, אשר מבכה את בניה וחובקת אותם לנצח נצחים. אסיים בציטוט משיר הרעות של חיים גורי. כבר שנה לא הרגשנו כמעט, איך עברו הסמנים בשדותינו, כבר שנה ונותרנו מעט, מרבים שאינם כבר בינינו. יהי זכר הנופלים מצפן לעשייתנו, ברוך וחקוק על לוח ליבנו. תודה רבה. החיילים הצעירים שמתו, לא ידברו, ובכל זאת יישמע קולם. והכל הוא חזק וקשה, והוא פונה אליי ואליך, אל כולם. והוא זועק את פצעי מכאוביו, ואת ערפל החושים, ואת אפס הדם. והוא זועק את הספרים שלא יקרא, את הסרטים שלא יראה, ואת האהבה שלא ידע עוד לעולם. והוא זועק את אחיו ואת בניו, ואת אשתו ואת אמו, שלא ישוב להיות עמם, ואת הריח ההוא, ואת הצבע ההוא, ואת הטעם ההוא שלא טעם. והוא הקול העונה את התשובות לדברים כפשוטם, והוא קול היודע יותר טוב מאיתנו, מה זאת מולדת וארץ ועם, ומה זאת חירות ועצמאות וחופש, ומשפטים רבים שלפתע התבהר מובנם, כי הם הדברים אשר החיילים נתנו לנו לעת סוף, בהימוג נשימתם. וצחוק רפא, הכל ישוב אל המצב.
הקצף הלבן, נרות הלילה דחו, הידידות, האהבה, הנאורים שבאו פתע אל סופה, הנאורים שבאו פתע אל סופה. היו שם קונחיות ריקות שנהמו קינה של ים, ובית עלמין על הגבעות, ושניים שחלפו דומם בין החצב והקברים והשקמה הכל ישוב אל המצולות, זולת הקצף הלבן, נרות הלילה דחו, הידידות, האהבה, הנאורים שבאו פתע אל סופה, הנאורים שבאו פתע אל סופה.
מחייכים למצלמה לפני שהוא הלך למלחמה ידו הייתה כשהוא חיבק אותי כבר לא בוכה גם לא בלילה לבדי רק הזמן חובש את הפצעים האלה שבחוץ ואת ההם שלא שלך בעיניים רציתי לשיר לך לומר
פה בלב המדבר יפה שקיעת שמש ללב עצוב ציירתי לו עץ וכבשה על נייר והוא הבטיח לי שישוב הנסיך הקטן מפלוגה בית לא יראה עוד כבשה שאוכלת פרח בכל שושנה בין קוצים שעת וליבו הקטן קפץ